שלום חברים, פורום נדל"ן ארצות הברית, נדל"ן ולעניין, שמחים להיות אתכם שוב, יזם בשטח, נמצאת איתי פה אור שטרן נואל, והיזם שלנו ירון שיפוני, והוא נמצא במיאמי, והוא יספר לנו את החוויה שלו שם, אז אנחנו עוברים עלייך אור. היי, שלום שלום, ירון? אהלן. אהלן, מה שלומך? וואי, איזה בריכה מאחוריך. אני בטוחה שאתה תספר לנו הרבה על זה אחר כך. כן. אז ירון, בוא תספר לי קצת על האזור שבו אתה עובד, הבנתי שאתה עובד בעיקר בפלורידה עכשיו. כן, אז אני, כמו שאתם יכולים לראות, עובד במיאמי, בשמשי, אמנם אנחנו במרץ, אבל אני מאמין שמאיפה שאתם מדברים איתי, קר וגשום, אם לא מושלג איזה, עכשיו. איזה כיף לך, כן, איזה כיף לך, אתה יודע, מזג אוויר... מה, מזג אוויר משתפר בניו יורק, אין תלונות יחסית לניו יורק, השלג מתחיל להפשיר, אבל אין ספק שהרקע אצלך עם הבריכה עושה חשק לבוא לקפוץ למים, ולהיות יזם מוצלח ולעשות עסקאות וליהנות מהחיים הטובים. נכון, אז אני חושב שזה, יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה לחיבור של היזם למקום. זאת אומרת, אני מכיר את ניו יורק ועבדתי בתחילת הדרך שלי, עבדתי באמת באוהיו, בקליבלנד ובקולומבוס, והרבה פעמים מעבר למספרים ולעסקאות, יש איזשהו, בגלל שאתה צריך להגיע לפה הרבה כיזם ולתחזק צוות וכו', אז יש משהו שהוא מאוד עוזר, אני חושב, שיש לך חיבור טוב למקום, ושאתה משתוקק לבוא לעיר שבה אתה עובד, או לאזור שבו אתה עובד, ואני חושב שמיאמי מהבחינה הזאת, זה פשוט אזור שאני אישית מאוד מתחבר, קיצי, חמים, מאוד נעים, הסגנון... אין עוד משהו כזה. אחד מהמקומות הכי כיפים בארצות הברית. נכון. ואתה לא מרגיש נסיעת עסקים. אתה מרגיש את הנוסע גם ליהנות ולעשות עסקים, אבל זה בהחלט משולב בחוויה עם מזג אוויר נהדר. גם תוכל לספר לנו כמובן על היתרונות מבחינת מזג אוויר, מבחינת תחזוקה. מאמין שתיכנס לזה בהמשך. כן. אז ככה, רק לסיים את הנקודה הזאת, אני אומר, בגלל הצורך והדחיפות להגיע לפה וכו', אז מעבר לאווירה והדברים הנוספים שאתה יכול להרוויח בכל נסיעת עסקים כזאת, יש פה דברים נוספים שקשורים למזג האוויר, כמו שאתה אומר, ואני חושב שלמעט הוריקנים, שנשמח להרחיב על זה אחר כך, במידה ותרצו לשמוע, וגם להם יש פתרון, וזה לא דבר כל כך נוראי כמו שהרבה חושבים, אז סך הכל, הטיפולים פה, לדוגמה, עבדתי באוהיו, הטיפול בגגות שמה זה משהו מאוד מאוד בעייתי, בגלל השלגים, פה אנחנו כמעט ולא נתקלים בדבר כזה, לא נתקלים בבעיות של צנרת שקופת, כל מיני דברים שיש בעיות במקומות אחרים, וכאן מן הסתם בגלל מזג האוויר, אנחנו פחות נתקלים בזה, זה בגדול. ירון, אתה, אני יודעת, מתעסק בעיקר בפליפים באזור, נכון? יש אזור מסוים בתוך מיאמי שאתה פונה אליו, קהל יעד מסוים שאתה מחפש? כן, אז אני אגיד, אנחנו, אני בעצם עובד פה עם שותף מקומי אמריקאי, אני, אין לי לא אזרחות אמריקאית, לא תושבות, גרין קארד, שום דבר, ובעצם, עיקר העבודה שלנו כאן היא לקנות נכסים לפליפים. אנחנו פחות נכנסנו, תכף אני אגיד למה אני אומר נכנסנו, לתוך אזור, לתוך העיר עצמה, אלא יותר בפרברים הצפוניים שלה, שזה מקומות כמו דייבי, פלנטיישן, בוקה רטון, קופר סיטי, כל המקומות האלה, פורט לוטרדל, זה מקומות שהם מעין טאונס קטנים כאלה, עם בתים, בתי קרקע, רובם סינגל פמילי, זה מה שאנחנו עובדים, אזורים של
נע בין 150 ל-500 אלף דולר בגדול הסכומים, ומה שאנחנו בעצם עושים, שאנחנו קונים עסקאות מהבנק בפורקלוז'ר, עושים שיפוץ ומוכרים את הנכסים במחיר שמשאיר לנו בשר טוב ויפה. מעניין מאוד, רגע. סליחה. כן, אור, יכולה לשאול. מה המרחק של המקומות האלה ממיאמי עצמה? בגדול חצי שעה, 40 דקות נסיעה, תלוי מאיפה, אבל זה בגדול. אוקיי. אנשים שעובדים, הם עובדים בעיקר בפרברים, או שהם עובדים במיאמי עצמה? זהו, אז אני אגיד את ככה, אנחנו... אתם תופסים אותי בנסיעת עסקים מאוד מעניינת, כי בעצם אני מרגיש יחד עם השותף שלי ועם הרבה פגישות שעשיתי פה במהלך השבוע שאני כאן, יש איזושהי מגמה שאנחנו מרגישים שכבר מאוד קשה, ומצינו את הנושא של קניית בתים במחירים נמוכים. אני רק אגיד למי שככה קצת לא מכיר, הדבר המרכזי בעשיית פליפ טוב ורווחי, זה למצוא מחירי בתים במחירים של 25-40% מתחת לערך השוק. כאשר אתה כבר לא מגיע למחירים האלה, כאשר קשה למצוא מאוד עסקאות כאלה, אז יותר קשה לעשות פליפים. אני מרגיש, אנחנו עוד לא הגענו לפיק של המחירים, אבל אנחנו כבר הרבה יותר מתקשים למצוא עסקאות מאשר בעבר, ואנחנו הולכים עכשיו לכיוון קצת אחר, מאוד מעניין, וזה נושא של ריפייננס, נושא שהתעסקתי בו קצת בעבר, אבל כרגע אנחנו חושבים להתחיל לעבוד בזה בווליום יותר גבוה, וכאן אני רק אגיד, אנחנו נכנסים יותר לכיוון העיר, יותר קומרשל, יותר דברים מסחריים, באזורים המתפתחים של מיאמי. כאמור, מאיפה שאני נמצא כרגע, אני נמצא כרגע במקום שנקרא סאנרייז. זה משהו כמו 35 דקות נסיעה מפה, בכלל לא נוראי. וזה מה שאנחנו כאילו בוחנים כרגע, ולשם הנסיעה הזאת היא באה לענות על הצורך הזה. הבנתי, תגיד, הייתי בסוף שבוע הזה, אני הולך להרצאה מאוד מעניינת, יותר מתרכזת במולטי פמילי, והם מדברים שם מאוד על הנושא של הסייקל של השווקים. יש לך מצב שנקרא buyer one, buyer two, ו-sellers one, seller two. שלמעשה, אם אתה נכנס ב-buyer two, זה המצב שבו, מה שהיה ב-2008, שהשווקים ממש בתחתית, אחר כך זה מגיע למצב ש... אז אתה יכול לקנות כל דבר, וכל דבר שאתה תקנה, אתה יודע, אני בטוח שמי ש... התחיל להתעסק בנדלן לפני 4-5 שנים, או קצת לפני, הרגיש שלא משנה מה שהוא קנה, התשואות היו נהדרות, ויכולת לעשות כסף, פשוט כסף היה רק טיק-טוק. ואני גם מהעבודה שלי באזור של פלורידה, ג'קסונוויל וכל זה, אתה יודע, עוד לפני שנתיים עוד היו, כמו שאתה, אני מאוד מתחבר למה שאתה אומר, היה עסקאות שעוד יכולת לראות פוטנציאל של עלייה, ועכשיו רואים שבאמת הפיק, הגענו לאיזשהו שלב של מחירים, ורואים איזושהי התחלה של ירידה, התחלה של מימוש, משקיעים שמתחילים לשים את ה... כבר לא מקבלים את המקסימום מחיר שהם חשבו שהם יקבלו, צריכים להתחיל להתכמש במחיר, שזה איפשהו מעבר בין סלר 1 לסלר 2, ואחרי סלר 2 מתחילה ירידה, אתה רוצה לממש, ואז להיכנס עוד פעם ב-buyer 1, buyer 2, שזה אחרי המימושים. אז אני מבין ממך שהיה תקופה באמת שהיה פורקלוז'רים, אני חושב שעכשיו יש פחות בטח, תוכל לספר לנו איך התהליך שלך עם הבנק מול הפורקלוז'רים שעשית, ואני מניח שעכשיו הרבה יותר קשה למצוא נכסים כאלה, במיוחד שהשוק מלא במשקיעים שנכנסים, ומעניין לשמוע איך אתה מתמודד, אז אתה יותר עובר למולטי פמילי, קומרשל, אתה עובר לאזורים קצת שונים, יותר פרברים, כן, אז אני חושב שככה נגעתי בסוף של הדברים שלי בדיוק בשאלה שאתה שואל. אני חושב שיזם בתחום הנדלן צריך להיות מאוד קשוב לשני דברים. אחד,
לשטח, כמובן, לזהות מגמות. עוד פעם, אני ככה, אני מאמין שצופים בנו גם יזמים יותר מנוסים וגם כאלה שקצת פחות. מן הסתם, אני לא מאמין במושג הזה, שוק, השוק בפלורידה, זה מדינה כל כך ענקית, עם אזורים כל כך שונים, אין פה דבר כזה שוק, אבל בכל זאת אני עובד, מתמקד באזור מסוים, בונה לי צוותים במקום מסוים, מתחיל ליצור את ה-relationship שלי עם הגורמים השונים, ואני צריך להתמקד באזור מסוים, ושאתה מתחיל לזהות מגמות, ב-2017, כמות העסקאות של הפרוקלוז'ר היו פשוט בלתי נגמרות, זה היה פשוט תענוג לעבוד. 2017? 2018 כבר הייתה יותר קשה, ועכשיו אני, ככה אנחנו מזהים שהרבה פחות עסקאות יוצאות לשוק, הבנקים, המחיר ההתחלתי שלהם הוא כבר הרבה יותר גבוה, וכאשר אתה יזם שמחובר לשטח, מחובר, שומע את האנשים, מחובר למשקיעים, אתה צריך לזהות את המגמות האלה ולעשות איזשהו היפוך ושינוי. אז מה שהתחלתי לספר, זה לא שאנחנו נוטשים את תחום הפליפים. אני, כל השבוע הזה שאני פה, אני רואה בעיניים, הולך ובודק המון המון אפשרויות, ויש מצד אחד להיות קשוב בשטח, מצד שני להיות קשוב למשקיעים. תראו, יש משקיעים שאני אציע להם עכשיו רנט של 8%, שזה סביר מאוד למצוא פה היום, 8% נטו, הם יקחו את זה בשתי ידיים. ויש כאלה שיגידו לי, תשמע, אם אני לא עושה, כמו בזמנו, בפליפים, מינימום 15-20%, זה לא מעניין אותי. אז זה מה שאני מתכוון, להיות קשובים גם לשטח וגם למשקיעים. אני בהקשר הזה הייתי רוצה לשאול אותך, בשוק שאנחנו יודעים שעכשיו יש איזושהי יצירה, ויכול להיות שבאיזשהו שלב אנחנו גם עשויים לראות ירידה. האם אין איזשהו סיכון בהתבססות על פייננס? זו שאלה מצוינת, ומה שצריך, הדרך הטובה ביותר להתמודד איתה, היא בעצם לבחור את האזורים. זה נכון מן הסתם לכל דבר, וזה ככה קצת אמירה קלישאתית, אבל במקרה הזה במיוחד, צריך לבחור אזורים שמזהים בהם התפתחות עתידית. יש לנו כמובן כל מיני פרמטרים, ואנחנו חייבים לעזר באנשים המקומיים ולעשות 101 הצלבות שונות לטובת העניין הזה. ואני חושב שעד עכשיו, המקומות שגם בחרנו די מוכיחים את עצמם בהיבט הזה, ושזה מצליח, זה מצליח חזק מאוד, שזה נכשל, אין פה נפילה מאוד משמעותית, זאת אומרת, הריסק הוא לא יותר מדי גדול, בגלל שקשה לרדת אחרי שנכנסת לנכס, שיפצת אותו, הכנסת דיירים, קשה מאוד לרדת בערך של הנכס, ולכן זה גם מודל שמצד אחד הוא טוב למשקיעים שרוצים טיפה יותר ריסק, אבל הם גם יכולים לקבל עליו אחוזים גבוהים יותר. אני חושב שזה גם מאוד תלוי במספרים שלמעשה אתה בודק אותם מראש. ברגע שאתה נכנס במספרים הנכונים, ואתה כבר יודע לקחת את הבאפרים המתאימים מבחינת עלויות שיפוץ, עלויות מימון, עלויות, כל העלויות הנלוות, וגם יתרון לגודל. סיפרת לנו שעשית כבר משהו כמו 15 פליפים, אז ברגע שאתה עושה אחד ואתה נכשל בו, אתה בבעיה. ברגע שאתה עושה 15 ואחד לא הולך כל כך טוב, אז אולי אחד אחר מפצה. נכון. נכון? כן. בסדר גמור. טוב, שמע, שמחנו מאוד לדבר איתך, אתה עושה פעילות נהדרת, אור בדיוק, היא הצטרפה אלינו מפעילות בשטח, והיה לה איזושהי בעיית תקשורת עם המצלמה, אז אנחנו מודים לאור שהצטרפה, תודה לירון שהיה איתנו, סיפורי יזמים בשטח, פורום נדל"ן ארצות הברית, נתראה בפורום. אז יאללה, תודה רבה, להתראות. ביי ביי.